אוחז דף ידלף ומד בייז מיראי מונין דף ידלף ומדלף בדי משנה זוג דאי לי די משנה יום גד גילאום דו אגנץ צד הסידו הכי יפי לי נקריע שמה ונקריע הכי יפי קריע שמה יזוג דו הכי יפי בירחו יסקריע שמה יסגאי די משנה מבייר זין ויבל ברוכס עם בוזלין די ברוכס המוזלין די גימורה פין נקריע שמה זוג דאי לי משנה בשחר מבורך שתיים לפונהו ואחס לחרהו צווי ברוכס פר קריאה שמה הנה הנה נוך קריאה שמה אם נוחזן נגימורה וכה ברוכס אידוס אם הוא ערב מבורך שתיים לפונהו ישתיים לחרהו ציזמן עומר זים ברוכס ודוסיס כנגד שבע ברוכויס אילל תיכו זוג די משנה אז דוסוס מיום גזוקת די שתיים לאחרי אופים בו ערב, דוס איז אחס אריקו ואחס קצורו, אמס ואמינו, דוס איד אריקו, אינה שכיבני, אידי קצורו. אם מוקו אם שאומרי לאריך, איז אינו עירה של לקצר, אין לקצר אינו עירה של אריך. לא חדין זוג די משנה. אבי מוצר גפיר תלחתוים, ציזום בוריך, איז אינו עירה שי, שלא ילחתוים. אינוים שלא הלכתו, אבי מפיר צריך צינישת חויסם זין, אז הוא מבירקס הפיירויס והמצוויס, איז אינו ירשי, לכתו. זוג די לי גימורי, מי מבורך? נאום גזוג די לי משנה, אז בשחר מבורך שתיים לפונהו, וכת צוויידוס, אומה רב ינגב, אומה רב אוישיה, עד אורשתה ברוכאיז, יוי צעיר, אויר איבוירה חוישך. פריידי גימורה, לימי יויצר אויר איבוירה נויגה. דוס השנר אלו של הליך תיקאית. אמפר די גימורה כנקסיב כואם רינה, מרזום וזישתאית עם פוסיק. פריידי גימורה אלו מעטו, אוי זה שולו איבוירה רע. מי כואם רינה כנקסיב? אלו קסיב רע וכאמינן אקוי. מרזום דוח משהו סישתאית עם פוסיק, מרזום דוח אקוי. אין פרדי גימורה לישנה מעליה. פריידי גימורה וכנם אלי מנויגה אידבוסי לישנה מעליה. אין פרדי גימורה אלו מהרובה כדי להזכיר מידס יוים בלילו עם מידס יוים, עם מידס לילו ביוים. זאת גימורה בישלוי ממידס לילו דמנסטה בטוג ביוים. כדי אמרינה, יויצר אויר, איבוירה חוישך, מרדמן אין דפרי, דם איניהם פי חוישך. אלו, מידס יוים בלילו, איך הם אשכח אסלו? ומה הבאיה, גוילל אויר מפני חוישך, וחוישך מפני אויר. פריידי גימורה ואידוך מי, ווסי ניצווי תפוסיק, ווס מזוקת, בקריא אשמה, פאר, קריא אשמה פי שחיס, זוג די גימורה ומעביד אומר שמיל אהבו רבו מדם גנץ ניסח היהודיה וכן אוירי לא ירב לוזו לרב בדוס ברי אהבו רבו תנינה מאוחה אין אוימרים אבא סוילום דיפסיכה פי דיברוכה זוג בנישט דיברתה אבא סוילום נו אלו אהבו רבו ורבו לא נאמרה המזוגתיו אבא סוילום וכן היא אוימר הנה זו איזה מאוחתי פוסיק אבס אוי לא מאבטיחו על כי משקטיחו חסד. אומה רבידה אומה שמיל אישקים לישנויס אמן שיזוב משתל מנפרי צילרנה איז עד שלא יקורו קריאה שמה אוי בו תוך נשגילה עם קריאה שמה צוריך לבורך דבר זום בירקס התוירה בלתם מרזיין וחברוכה אומר מי שקורו קריאה שמה אוי בו שגילה עם קריאה שמה איזה אין צוריך לבורך, האקסטר ברוכה אופן גיין לרנה, שכבר נפטר בהבו רבו, ועל הנה הבו רבו ברצ'ן אמן דגנצה עניין, פילי מידתו יראה. ומה אבינה? למיקרו צוריך לבורך, אמן שגיית לרנה חימיש, דבו מחני ברוכה. אומרי למדרש, אין צוריך לבורך. ורב לוזר אומר, רב לוזר זו, למיקרו למדרש צוריך לבורך, למישנו אין צוריך לבורך
ורבי יוחנן אומר, אף למשנו נמי צריך לבורך, אבל לתלמיד אין צריך לבורך, אף גמורה נישת. ורובו אומר, אף לתלמיד צריך לבורך. ועל דורת אינדיגנצו אירועה, פינאים לרמן אלס הרוס, אינדוס אלס מסביר, אינלמייסה אלס גייטוך בסויפה של דובו, לפי דיגי מורה. ודיגי מורה בואי תרום דומה, הפכי אמר אשה, זימני סגין, אסך מול אבקה, אם נקמי דרב, איך מגיבים ברב לסני פירקים בספר דבי רב. אבה מגדים, נפלק טוב שתיים פרי, אוטרום גויים, וקומו שיודה, גיבה שניינת, איבורך, אילת גזוק קודם כל בירקס התוירה, אינו נוחדם עם מסללון פירקים. מה אם אבורך? מוסי נברוכף עם בירקס התוירה, דיגרי גברוכף. ומה אבידו משמיל, אשר גנישוני במצווי סו וציווני, לאסויק בדברי תוירו. רבי יוחנן מסיים ברוכה, ארבנו השם אלוהיקני, אז דברי סמוסרו בפיני, בפי אסרו בייסיסרויים, וניע נחני וצצועייני, וצצועי אמרו בייסיסרוי, כלוני יהוד ישמח ובויס כסרוסך ובוריך עתו השם, המלמי תוירו לעמו ישראל. ורב אמנין אומר, אשר בורה אבוני מכלו עמים, ונוס אלו נסטוירוסו אבוריך עתו השם, נויס לה תוירו. אם רב אמנין אפיר תויס, ומרב אמנין זהי, מהילה שבברוכס, דברוכה בוסיך זוג, איז דבסטה פבוס, והסיבר דוד אמן צייד השווה כבר אינושן, אם פדיתוי ראה, אם פעילי שכינו. פיר תויס דגימורה, איל כוח להם רינה לקילי. זו מזום דאלה דריין, אז אוי פיר מוזכתק. זוג דאי לגימורה, תננוס, אום גלרנט המשנה עם תומית. אומר לוהם אממינה, דממינה ווסות גירת, מרד אורט, ודען שמישמו, ודען שמעמד, ווזאי למעשה, אום גיליין גור גור פרי קרי אשמה. זה בעצם שלא היא בזמן, ולגמור הזאת, אז אוי ביין אליי קרי אשמה. ציזם מדען שמעמד, דען שמישמו, איזגלו יוצו ידי חבוסוי. ואז אום גאה, תגרוי ססיידר אבוידה, איזום נשתום גיוק במיילה, אום במקצר גיבין, אין ווזאי קנן יוזו. זוג דגימורי, ישתי דורתי נמישתה, אומר לו אמא ממינה, בורכי ברוכה אחס, זום אין ברוכה פעם קריאה שמה, ואלתם לזה עם וכה ברוכה, ואין בירכי, איש פייטר וקורגה אסר סנדי ברויס, איש פייטר שמה, ואין שומויה, ויו אימר, אי בירכי אסרום שולו איש ברוכויס, וכה אמס וייצים, ואבוידו, אי ברכס קויאנים, אי בשבס מויסיב עם ברוכה אחס, למי שמרה יויצה, ודגימור את שפייטר זו. יצא דגימור בברר, מהי ברוכה אחס? תחום גויים לבמינה ציזום, המיזוג ברוכה אחס, וכן ברוכה אחס. זוג דגימור את כאוד הרב אבא ורב יויסי בר אבא, איקלי לאסר זה אומקים את זה השטות. בוא ימינה יופ, זה גפריק, מהי ברוכה אחס? לא יאבי ביודאי, זה נשגעת סיימפר. והוא ששאל לי לרב מסנה, אוכת לא יאבי בידי. הוא ששאל לי לרבידה, אומר לי, אוכה אומר שמיל, אבו רבו. והוא מאב זריקה, אומר אבני, אומר שמלוקיש. יויצר אויר. אז למה איזה אומר דו המחלויקס? רב שמיל עוד גזוקת, אבו רבו, אי רב זריקה עוד גזוקת, יויצר אויר. כי הוא ש רב יצרוק בא יויסף, אומר אודי רב זריקה, לב בפריש איתמר ממוסיש גאר תפינם כלור עדי ברוכה איז יויצרו אלו מכלו לאיתמר ממוסה רוס גדרינגן פין עדים דרומה רב זריקה אומר רב אבי אומר רב שם מלוקיש זוי סוי מרס פינדאים מוסיש טייט אז בורכי נו ברוכה אחס איז פשט אזוי את רב זריקה גזוקת אז ברוכו איז אימא אקווי זי איזי שעת, אז אין ברוכה שטרת יש לי צוית, אז ברגע זכו גזוקת אין ברוכה, או מיך, אין מצווה או מיך, אפילו ששטרת יש, אז אוי ברוכה שגזוק ביידי, חמיסי שום ביידי, ברגע זכו גזוק ידע, אין איזה מצווה בפני עצמו. איזה אומרס בישלוי מיועצר אור, אבי אומרה, עדי ברוכה איז גיבי, נברוכה אחס יועצר אור, אין איזה ברוכה איז, אין מעקבו איזה איזה, דלוי כאומרה, אבו רבו, אבו רבו, אם זה גדף נורמל זום, הדוסקים נחזוג, אפילו בנחץ, דראי נפין תוירס, זה עוד נשמית ליכטיקאית.
אין אזום גיזוק נור יויצר אור אום ירדו הראיה אז ברוכויס אין אקו איזייזי אובר אלוהי אומרס אובר אוים דיזוקסט אז אבו רבו אבו אומרי אדוסי די ברוכויס אום גיזוקט איזבוסי די ראיה מי ברוכויס אין אקו איזייזי וידי ראיה אז ברוכויס אין נשמע עקב דילמה איידלוי אומרו יויצר אור כן זיין עדי גנצה סימו זו משגיזוקי יויצר אור משם דלוי מוטה זמן יויצר אור אם וחימות הזמן יצרו וסתקים מניצית אבי אומרי ומי יביס לזוג על כוחוך עד ברוך המזום גזוג ברוך האחס איזו יצרו אני אשתי בוסי נראה אז ברוך הוא איזה אימא כמו איזה יזי זוג פריידי אמור ואם יקלו למי ווס ארט מירה מלרם תוסרוס אם מוצדיש גיארט כלו זוג די אמור עדי אם יקלו לה איזו לא אילום כן יחזום אז אבו רבו אומרי דרמס הרעין זום יום גיזוק תעבור אבו, כמן זום. וחימות הזמן יויצר אור שפייטר, אבו אומר אליי. אום זהו גיזוק שפייטר. אם אי ברוכויס אי מהק ואיזייזי, סיידר הברוכויס. סיניש משנה מתבוס איך אי בון, איך כן כהן בעבור אבו שפייטר יויצר אור, איך כן אם יויצר אור שפייטר עבור אבו. על כל פונים, אוי סימכלולה, איז ניש מוכרח, עדי ברוכויס יויצר אויר. סיכן זין עשי גיוון דיברוך אחס אבו רבו. ביז דו איז דף אידלף ומד בייז.